כדי להבין, יש איזו גמרא קשה, קשה, קשה מאוד, קשה להבנה, אבל שמעתי פירוש עליה מהרב רבינוביץ', שתכף נגיד לכם למה אני מזכיר את שמו, שממש מסבירה אותה. הרב רבינוביץ' היה ראש ישיבת מעלה אדומים, פרופסור, הרב, יהודי תמיד חכם עצום, שכל מי ששומע אותו פעמיים נהיה לשמע שהבן אדם חי וחווה את השואה, פשוט חי וחווה את השואה. הוא כנראה היה בגיל מספיק מפוקח בזמן שהשואה התרחשה, וכל מה שקרה שם עיצב הרבה מהתורה שלו. וכשאתה קורא את הדברים, חי, כשאתה קורא את הדברים מפיו, זה פשוט מדהים. אז אני אומר לכם איזה פירוש שמעתי ממנו, שהוא פשוט מפרק קושקייה גדולה. יש גמרא מסכת מגילה, כולם מכירים אותה, איש יהודי היה בשם הגמרא, אנחנו מרדכי בן יאיר בן שמעי לקיש, איש ימיני. כלומר, בבקשה, יהודי, ימני. מה הוא? כן? אומרת הגמרא כל מיני פירושים, ואחד מהפירושים זה שכנסת ישראל מתרעמת לפני הקדוש ברוך הוא, ואומרת לו, ריבונו של עולם, אני יש לי טרוניה על איש יהודי, איש משבט יהודה, ומי הוא? דוד. מה הטרוניה על דוד? שדוד לא הרג את שמי בן גרה. שמי בן גרה, להזכירכם, זה מורו ורבו של דוד המלך. נכון? והגמרא אומרת, כל זמן ששמי בגירה קיים, שלמה לא נשא דבת פרעה. ולדוד היה לו מפיבושת, שהוא היה רבו גם כן מאותו שבט, שבט בנימין, כן? למה דוד לא הרג את שמי? דוד, כששמי כלל אותו וזרק עליו אפר ואבנים, כשהוא בורח מאבשלום, בגלל שהוא לא הרג, דוד לא הרג את שמי, אז כדוע מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש, אם דוד היה הורג את שמעי, אז לא היה צומח המרדכי הזה. המרדכי הזה הוא נזק. למה נזק? פשוט בגללו המן גוזר להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. מקרה מפורש. פסוקים מפורשים. ומרדכי לא יאכל ולא ישתחווה. ואם אומרם עליו יום ולא ישמע עליהם, וגידו להם מה ירדנו, והיה הרמן כי הם עוד אחי עם קורא משתחווה לו, למלא המן חמה, והיום עליה שמיד את כל היהודים, עם עוד אחי. ישיר, אין יותר ישיר מזה. אז באים היהודים ואומרים עוד אחי, תגיד לי, השתגעת? מה אתה מסכן את כלל ישראל? ולכאורה, הם צודקים, שימו לב, כנסת ישראל, היא תוקפת את מרדכי. יש כנסת ישראל? לא יודע מה שתגידו. איך שתגידו, זה נשמע. כל העולם תוקף את הגבעונים האלה, לצורך העניין. איך שתרצו, לא יודע, לא, אני מגזים. אבל הרעיון ברור. ובסוף, כתוב שבאו למרדכי, אמרו לו, מה אתה? אמרו להם, אני לא יכול להשתחוות, אני מהשבט הזה. אני בן יאיר, בן שמעי, אני איש ימיני. אני מבן ימין, בן ימין לא קרא והשתחווה לעשיו. אבל תחילק. מה? היום הוא לא עבור את אחוז החסימה. היום הוא לא עבור את אחוז החסימה. באותה תקופה הוא בטח לא עבור את אחוז החסימה. כי כנסת ישראל יצא נגדו. כל הכנסת. בעצמה. באמת, איך אפשר להבין את זה? איך אתה משחק בחיים של כלל ישראל? איך אתה מעיז? והתשובה היא שמי שמסתכל על הסיפור בעיניים כאלה, הוא פשוט לא רואה את המציאות. פשוט לא רואה את המציאות. זה... סיפור אחר. רבי שמעון אמר להם סיפור אחר, למה הייתה גזרה? בגלל מרדכי. רבי שמעון אמר סיפור אחר, לא בגלל מרדכי. אז אני רוצה להצמד רגע למה שמסביר הרב
רבינוביץ', הוא אומר, אתם זוכרים את הסיפור של ליל הבדולח? אז אני אזכיר לכולם, בשנת תרצת, תרצת, כמו שכולנו יודעים, זה שנה אחת לפני תפשין, שזה השנה שפחות או יותר מתחילה השואה, כן? בחור בן 17 בשם הרצל גרינשפן, מתנקש במזכיר השלישי של שגריר גרמניה בצרפת. פצע אותו. כן? והגרמנים נורא התרגזו. נורא, נורא, נורא. נורא, נורא, נורא. עוד יותר נורא. ובאופן ספונטני, הם נקמו ביהודים, מה שנקרא ליל הבדולח. שרפו בתי כנסת, ניפצו בתי עסק, שברו חלונות ראווה. בגלל זה נקרא שמו ליל הבדולח, כי כל ברלין ווינה ושאר הגרמניה התמלאו ברסיסים של חנויות שבורות, כן, של חנויות ראווה שבורות. לכן קראו זה ליל הבדולח. והרבה בתי כנסת נשרפו, הרבה אנשים אמרו לגרינשפן, מה עשית? בגללך הכל. בוודאי, היו מספיק אנשים שחשבו שזה לא בסדר מה שהוא עשה. איפה הטעות? הטעות לא אומרת, מה עלה בדעתך? שכל הסיפור מתחיל בגרינשפן? כל אחד מבין שזה רק תירוץ. זאת אומרת, האנטישמיות המבעבעת של הגרמנים הייתה לפני גרינשפן ואחרי גרינשפן. וחיפשו תירוץ כדי לנקות עצמה, וידעו שיש מספיק אנשים טיפשים שיתלו את כל התקלה באותו אדם ויאשימו אותו במקום... יש מספיק אנשים. וככה הרבה באמת. זאת אומרת, אנחנו פשוט לא יודעים לחזור היום, לשחזר, אבל כמה אנשים, כמה פעמים יהודים האשימו את עצמם. היו כאלה שאמרו, יש הגרמנים שונאים את היהודים, זה לא את היהודים היפים של ברלין, אלא את האויסטיודן. מה זאת אומרת? היהודים אלה שהגיעו מהמזרח, הכוונה שהגיעו מפולין, והם לא נראים כל כך טוב, עם הזקנים שלהם ועם הבגדים שלהם ועם הפאות שלהם. בגלל זה יש אנטישמיות. אם זה היה קשור בנו, לא הייתה אנטישמיות. ולא מבינים את השורש הפנימי, שיש פה משהו פנימי. היטלר כתב את המיינקאמפ שלו הרבה לפני שגרינשפן נולד. האנטישמיות בגרמניה ובאירופה, היא לא צמחה באותו יום. ועכשיו השאלה, איך אתה מגיב לאנטישמיות? האם התגובה של האנטישמיות צריכה להיות, בוא נקפל את הדגלים, חבי עד יעבור, עד יעבור זעם, זה סוג של דרך, כמו שיעקב משתחווה לעשיו, שבע פעמים עד אשתו עד אחיו, או השיטה היא שיטה של... מרדכי, לא אחריו אלא השתחווה. השאלה היא באמת, מה היהודים היו צריכים לעשות בגרמניה אחרי שהיה ליל הבדולח? להתנצל ולבקש סליחה? או לברוח, אולי להילחם? אין ספק שהיהודים... היה חסר מרדכי היהודי, בוא נאמר בשואה. היה חסר את הכוח הזה. הכוח הזה שחושף את השקר. הרי זה ברור לחלוטין, שנבוא רגע למגילת אסתר, המן לא ביום אחד הפך להיות אנטישמי. ברור שלא. מה, בגלל מרדכי הוא החליט להשמיד כל היהודים? זה הסיפור. ישטות והבל נשאר כדוגמתו. הוא שונא יהודים משכבר הימים. חכמנו אמרו שהבנים שלו הם אלה כתבו את הסתנה על יהודה וירושלים. הם כבר מראש אלה
לא יכולים לסבול שהעם היהודי חוזר לארצו, ולא יכולים לחזור שהעם היהודי בונה את ירושלים, ובוודאי לא שהוא בונה בית המקדש, ודאי שלא, הם לא יכולים לסבול, הם כבר הם מראש ככה. זה הטיפוס, הטיפוס הזה פשוט לא יכול לסבול את העם היהודי מקדמה דנה, כן? אלא מה? כל פיפס קטן מדליק אותו. עכשיו השאלה היא שאלה ש... כאילו, אם מרדכי היה קורא ומשתחרה, הגזירה לא הייתה קיימת? אם גרינשפן לא היה יורה במזכיר השלישי של השגרירות הגרמנית בפריז, זה לא היה קורה? המיין קאמפ לא היה מתרחש? היה מתרחש בכל מקרה. המן את שלא היה עושה. בכל דור בדור עומדים עלינו לחלוטנו, פעם זה ככה, פעם זה אחרת. אנחנו, הבעיה היא מרדכי, מרדכי זה הבעיה. מרדכי לא הבעיה. מרדכי הוא רק זה שאומר, יש שתי דרכים. לחשוף את הבעיה, או לטייח את הבעיה. למה הדבר דומה? גם בדורנו, יש לפעמים כל הקולות שאומרים, מה גרם את האינטיפאדה? מה גרם? יש, אני שמעתי את זה בערך 3,000 פעם. העובדה ששרון עלה להר הבית, באיזשהו שלב לפני שהגירוש, כן? זה מה שעשה את האינטיפאדה השנייה. הוא עלה להר הבית, הוא הרגיז את הערבים, אז הם זרקו אבנים, וירו, וזרקו בקבוקת עבירה, ואנשים ירגו, ופוגעי דריסה. שרון עשה את זה, אז האשימו אותו. כן. וזה שטות. היום זה מאוד מצוי, כן? שכל פעם שיש פיגוע, אז פתאום מחפשים את הסיבה. למה היה פיגוע? בגלל זה. בגלל זה. ואז מנסים לפייס את ה... ולא חושפים את הנקודה המעשית. אתה חושב את צורת חשיבה שאומרת, עד היום קיימת, כן? למה הערבים עושים פיגועים ביהודים? כי הם לא מקבלים תקציבים מספיק. תן להם תקציבים, תבנה להם אקדמיה, תבנה להם אוניברסיטאות, הכל יהיה בסדר. מה הסתבר? שראשי הפורעים יוצאים מתוך האקדמיה הערבית, מתוך המכללה האסלאמית. זה בדיוק הנקודה שפספסו את מרדכי. מרדכי בא ואומר, אל תתייחס לאירוע חיצוני, תתייחס לתהליך הפנימי הרוחני. אם אתה לא מתייחס לתהליך הפנימי הרוחני, בזיהוי הרוע, אתה פשוט קשה בפתרון. הפתרון שאתה לא ייתן לך פתרון. מה אומרים כולם? מה הבעיה בעזה? הבעיה שאין להם, הם במצור, אין להם מה לאכול. תספק להם אוכל, הכל יהיה בסדר. נו, מה קורה? תספק להם אוכל, מה קורה? הם מגבירים את הבלונים ואת הרקטות ואת זה, ואת המנהרות. כל מה שאתה נותן להם יותר, פתאום יותר. וכשהיינו שם, לא מנהרות, לא רקטות, לא בלונים, לא טילים, לא כלום. הנקודה ברורה. יש נטייה כללית, כנסת ישראל, את מי היא מאשימה? לא את מרדכי, מרדכי בטוח השם. את מי היא מאשימה? מישהו מלפני 400 שנה, נכון? יש לנו טרוניה על דוד המלך. איך אתה, דוד, לא הרגת את שמעי, שבגללך יצא ממנו, לא רוצה לומר ראש צפה, יצא ממנו מרדכי הזה, שהולך להשמיד את כלל ישראל. אתה, דוד, היית צריך לזהות את תנועת הנפש הזאת, כבר אצל שמעי, זו תנועת נפש. היית צריך לזהות אותה ולעקור אותה מן השורש. כנסת ישראל לא יכולה להכיל תנועת נפש כזאת. זאת אומרת, מי השם? בשואה של המן? דוד. הזוי, אה? נכון שהזוי? אבל זה, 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 זה מה שכתוב. כן? זיהוי הרובד הפנימי הזה הוא מאוד משמעותי. עם ישראל חייב בתוכו
את הכוח של בנימין. הכוח הבנימיני הזה, צריך לדעת שהוא, יש לו גם סכנות. איפה אנחנו מוצאים את הסכנה שלו? בפלגש בגבעה? פלגש בגבעה זה עזות נוראה, נכון? אתם זוכרים את הסיפור שם? סיפור כואב. אתם רוצים לשמוע משהו כזה לפני פורים, או שאתם רוצים לדלג על זה? מעדיפים לטייח. אתם רוצים לטייח, או אתם רוצים לדעת האמת? לדעת האמת גם אם זה כואב קצת? אתם מוכנים לשמוע? טוב. מוכנים לשמוע. אז סיפור פלגש בגבעה הוא נורא והיום, באמת נורא והיום. כמו שאתם יודעים, סוף ספר שופטים. יש שם את הסיפור של כאילו האיש הוא השם, לא משנה, בקיצור הסיפור, אני רוצה להגיע לסיפור, שבני ישראל מזהים את הסיפור של של הרוע שנעשה לאותה פילגש, כן? שנסו אותה, אז באים 400 אלף איש מעם ישראל, והם אומרים לבני בנימין, איך עשית דבר כזה? כן? וישלחו שבטי ישראל, אנשים בכל שבטי בנימין, לאמור, מה הרעה הזאת שנהייתה מכם? ואתה תנו את האנשים בני הבליעל אשר בגבעה, ונמיתם ונברר עם ישראל, ולא יעבו בני ימין לשנות בכל לכם. מה ביקשו מהם? תסגירו את הפועים, נגמור את הסיפור בינינו. כן? בני בנימין לא מסכימים. ואז הם מתפקדים. 26 אלף שולף חרב. לבד מיושבי הגבעה 700 בחור. מכל העם הזה 700 איש, בחור איש יתר יד מינו, כל זה כולה, והם יכולים לסרב על היחתי. מה הסיכוי של 26 אלף מול 400 אלף? לא הרבה. כן? איש ישראל התפקדו לבד עם בנימין, 400 אלף איש שולף חרב, כל יש מלחמה. ואז הם יוצאים למלחמה, ובקרב הראשון, בני בנימין, וישחיתו בישראל ביום ההוא 22 אלף איש ארצה. הורגים 22 אלף במלחמת אחים הנוראה הזאת, משאר השבטים. ביום השני, וישחיתו בני ישראל, 18 אלף איש ארצה, כולל שלוחי חרב, הורגים 18 אלף ביום השני. אתם מבינים? מדובר פה כמה כמה? 40 אלף. יותר מכל ההרוגים שהיו מלחמת בעם ישראל, וכל המלחמות. ממבצע קדש, מתש"ח, מבצע קדש, ששת הימים, יום כיפור, וכל הפיגועים שבדרך. בני ישראל בוכים, ולמחרת הם אומרים מה יהיה, ביום השלישי, כן, מתחיל קרב, טוב, אנחנו נקרא לכם את הסיפור, ביום השלישי בני ישראל משחיתים בבנימין 25 אלף ומאה איש. מתהפך הגלגל. יש פה עזות של בנימין, אתם רואים את העזות הזאת? רואים או לא רואים? יש פה עזות של מלחמה, פה זה מופיע בעזות שלא של קדושה. כאילו, מה הסיפור? עשו פה פשע, תסגירו אותם, שלום. אתם אל תיגעו בכבוד שלנו. אנחנו, הכבוד שלנו בני בנימין, לא נוותר. יש פה עזות שמתגלה ו... אי אפשר לפספס פה את ההשוואה בין מה שקורה פה למה שקרה בסדום, כן? חלילה. רק שזה בעם ישראל, וזה אצל שבט בנימין, שהוא היה שבט, בין כתפיו שכן. כן? זה ששמעי בן גרה, נקרא לכם את המילים של שמעי, איך הוא מגיב על דוד, אז אתם רוצים לטייח. מה אתם רוצים? נאמר את האמת, נכון?
טוב, אני מעריך בעובדה שאתה... טוב. מה? אולי בגלל הצילום עדיף את היח. בגלל הצילום עדיף את היח. לא, אנחנו... איפה זה? מישהו זוכר איפה זה? הסיפור? כן, שבית בורח. אבשלום, ברור, איפה זה הפרק? הנה. מתקרבים, מתקרבים, מתקרבים. הנה. בא דברך דוד על בחורים, והנה משם יוצא איש, והנה משם איש יוצא ממשפחת בית שאול, ושמו שמעי בן גרה, יוצא יצא ומקלל. ויסקל באבנים את דוד ואת כל עבדי המלך דוד, וכל העם וכל הגיבורים ממינו ומשמאלו. וכל אמר שמעי בקללו. צא צא איש הדמים, ואיש הבליעל. השיב עליך אדוני כל דמי בית שאול אשר מלכת תחתיו. ויתן אדוני את המלוכה ביד אבשלום בנך, והנך ברעתך כי איש דמים אתה. עזות, אה? עזות, עזות גדולה. ודוד, אבישי בן צוריה אומר, למה יקלל הכלב המת הזה את אדוני המלך, ברנה והסירה את ראשו? ודוד לא מרשה לו. כן? דוד לא משה לו. דוד מבין שהכוח הזה הוא כוח הכרחי בעם ישראל. כוח הכרחי. אגב, זה מאוד, זה אור בנימין, נכון? כתוב, גמרא אומרת, כל מלחמה שאין בתוכה מצאצאי יוסף, לא מנצחים בה. גמר מיד, הוא אומרת איך דוד ניצח, הוא אומרת גמר דוד ניצח, כי היה לו בתוך הצבא שלו אנשים מיוסף, כן, והיה בית יוסף אש, בית יעקב לאש, ובית יוסף לאהבה, ובית יוסף לקש, וכאילו מה זה בית יוסף לאהבה? זה לאהבה שמלהיבה את כולם. אגב, הרי דוד בעצמו בסוף קולע באבן לזכות השערה ולערכתי. זאת אומרת, הוא, בגלל ההבנה הזאת שאנחנו חייבים את הכוח של שמעי בעם ישראל, חייבים את הכוח של בנימין בעם ישראל, אז הוא מצליח לאמץ לעצמו את הכוח של בנימין. כי הוא מבין את החשיבות שיש בכוח הזה בעם ישראל. והוא, לא יודע אם הוא ראה בעיני רוחו, או מן הסתם הבין ברוח קודשו, שאי אפשר להכחיד את הכוח של שמעי מעם ישראל. צריכים את הכוח של שמעי. צריכים את הכוח הזה. בסוף... עוצמה צריך לרוץ. אנחנו לא מתערבים בפוליטיקה. אני רוצה להסביר, אז בסוף, הכוח הזה, זה הכוח שניצח. למה? כי מה שמרדכי עושה, בסוף עושה גם אסתר. היא הולכת בעזות לאחשוורוש. בכל כך עזות, חכמנו אמרו שהיה צריך המלאך לשים לברקס. היי, תרגי. כשרוצה לומר איש צר ואויב אמן הרע, אומרת הגמרא, צריך להצביע לאחשוורוש. אמר המלאך, רגע, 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 לאט, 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 לאט. שם אמן, לא אחשוורוש. מזיז לה את היד. אבל שימו לב, מה שקורה בסוף קורה לכל העם. כשאחשוורוש שומע את המן בהתחלה, מה אומר לו? מה אומר לו המן? עם מפוזר ומפורד ביניים. מה זה מפוזר? מה לדתיים שונות מכל עם, שכנע. מה זה מפוזר ומפורד?
אמר לו, אלה קל לחסל אותם. קל לחסל אותם. כן? כל אחד זה קבוצה, זה, הם כלום, הם, אלה אשכנזים, אלה ספרדים, אלה תימנים, אלה ליטאים, אלה חסידים, אלה שמים, אלה בלדים. הם כל אחד דואג לעצמו, אל תדאג. וכשאתה מחסל, אף אחד לא יגן אחד על השני. באמת הגיון, כאילו, מה הסיכוי של יהודים לנצח? אפסי. אם תזכרו שזה אחרי חורבן בית ראשון 70 שנה, בחורבן בית ראשון נשארו הרבה יהודים, מי שרוצה לדעת בדיוק כמה יהודים נשארו, היה עיין בסוף ספר ירמיהו, ימי ירמיהו סופר שם פחות מ-5,000 יהודים שנשארו חיים אחרי חורבן בית ראשון, כמה כבר יצמחו ב-70 שנה? כמה אלפים? היום אתה אומר, היום מספר היהודים בעולם הוא 2,000. במילים אחרות, על כל יהודי חי יש 500 גויים. כל גוי שהוא לוקח את הרכוש של היהודי, שללן לבוז, נכון? זאת אומרת, אם יהודי יש לו בית, חמור, שור, פרה, 3 כבשים ושני עיזים, ואדמה ודונם, בא הגוי, הורג את היהודי, לוקח את הכל. יש מוטיבציה. 500 על יהודי אחד, אין לו שום סיכוי. אין לו שום סיכוי. אין פה אפילו רדפים בכמה 500. אין לו סיכוי. מה קרה ליהודים? איך היהודים ניצחו? כתוב. נקהלו היהודים. נקהלו, הפך. זה אומץ עצום, הנקהלו הזה. מאיפה לקחו את האומץ הזה? משמעי. בבני בנימין. הגמרא אומרת, שכשיעקב ברך את הברכות לעם ישראל, אז הוא נתן לכל אחד את הברכה שלו, נכון? ובסוף, איש כי ברכתה ברכתה, מלמד שירבב את כל הברכות של, של, של כולם לכולם, נכון? אז בנימין הוא אומר לו, זאב יטרוף, כן? וכו'. וברך אותם, איש אשר כי ברכתו ברך אותם, אומר רש"י, את כל הברכות, זאת אומרת, הכוח הבנימיני נמצא בכל עם ישראל. וכשמרדכי מביא אותם, אז נוצר עם מרדכי. והעם הזה נקהל, הוא מתחזק, ועומד על נפשו, והרוג בו אויביהם, ונוח משונאיהם, 75,000. יש הכוח הזה, הכוח הזה חייב לפעול. אם הכוח הזה היה פועל בעם ישראל, אז הוא, עכשיו גם היום, הכוחות, שני הקולות נשמעים. יש את הקול הזה נשמע, יש את הקול הזה נשמע. אתה שומע את זה גם היום. רק תפתק, רק הנה עכשיו, הרשימה המשותפת. טוענת, אנחנו רוצים לתנאים. אומרים לו, אבל אתם פלסטינאים, אתם טוענים שאתם פלסטינאים, אתם ככה קוראים לעצמכם, בכלל, את יזבק, את תומכת ברוצחים. אני לא, היא תומכת ברוצחים כי אין כביש בכפר שלה. היא תומכת ברוצחים כיוון שרוצחים נשים בכפרי הערבים והמשטרה לא עושה מספיק. זה בדיוק הפך בנימין. הפך מרדכי היהודי. ודוד המלך בגאונותו כי רבה הבין את החשיבות של, של שילוב השבטים. שהשילוב הזה הוא שילוב מנצח. זה כן אומר שזה בא לידי ביטוי לא רק במלחמה עצמה. כל השנה שלפני שאני אומר, כאילו, שאני יכול להביא את הדעת, להיעלם, כאילו... לא, אני מבין, כאילו, שנה שלמה הולכים עם הגזרת מהראש, ודווקא באים לך מסתם, אגב, רואים, זו הסיבה, זו הסיבה שאסתר תולה את המן, זאת אומרת, החשברוש תולה, אבל היא מאחרי הקלעים, על עץ גבוה 50 אמה. המן מתנדנד ברוח משנת, מחודש ניסן,
עד חודש אדר. בהנחה שהבתים בשושן, בתקופה ההיא, לא היו יותר גבוהים מקומה או שתיים, מקסימום שלוש קומות, כן? הם לא ידעו, אז לא היה עדיין מלט בעולם, עוד לא הכירו את הסוד הזה. אז עץ גבוה 50 ימה זה 8 קומות בערך, כן? זאת אומרת, אין פינה משושן שלא רואים את המד מתנדנד. ותעשה מסתר את מרדכי אל בית המן, זאת אומרת, באותו בית, באותו בית, ברחוב העיר, בטח הבית הכי יפה ב... נמצא שם מרדכי, כולם רואים אותו, תכלת, בחור, ועטרת זהב, גדולה. כן? את הכי חיבוץ והרגמן, כאילו משתי אחשוורוש ראש פה עכשיו. חור, כרפס, הולך, קשור וכו... כל מה שהיה במשתי אחשוורוש ראש, פתאום חוזר אלינו. כי זה, אתה צריך להופיע פה את העוצמה. להופיע את העוצמה, זה העוצמה המנצחת. יש תכונה כזאת בעם ישראל, היא תכונה הכרחית. לפעמים צריך קצת טיפה לתת לה פרקסים, כמו שעשה המלאך לאסתר, אבל היא תכונה הכרחית. בלעדיה לא יכול להיבנות בית מקדש. אין מצב. בית מקדש לא יכול להיבנות. זה מציאות. אז נכון, יש שלב שבו יעקב משתחווה לעשו, שבע פעמים עד גשתו עד אחיו, אבל בסוף יש אחרון אחרון חביב, כן? זה יוסף. הוא מגיע בסוף המשלחת, והוא לא קורא ולא משתחווה. הוא יוסף כן, זאת אומרת, בנימין לא. הוא בסוף בסוף. לא קורא ולא משתחווה. כתוב שיוסף הסתיר את רחל, כן? הוא מסתיר אותה. זאת אומרת, היא הכי בסוף. כי בסוף בסוף זה מה שצריך לעשות. זהו שיעור על המגילה, אם יש לכם שאלות, אני מוכן לענות. כן, למי להצביע? אך או אחרי הבחירות. לא, עוד פעם. אבל אני רוצה להסביר, יש פה נקודה מאוד משמעותית, מאוד מאוד משמעותית, שקשורה לבחירות. מי יכול להיות מנהיג של עם ישראל? אז אני אומר בקיצור דבר שאמרתי לכם בעבר, והוא מסביר למה החרדים קיבלו 16 או 17 קולות, ולמה הליכוד קיבל 39 או לא יודע כמה, ולמה הבית היהודי קיבל רק 6. אז הנה ההסבר נמצא בדברי יתרו. יתרו אומר למשה, אתה רוצה מנהיגים? אתה צריך לא רק יראה אלוקים, ולא רק אנשי חיל. אתה צריך שילוב, יראה אלוקים, אנשי חיל, יראה אלוקים, אנשי אמת, שונא בצה. שילוב של צדיק כתמר יפרח כארז בבונה נשגה. גם מתוקים, גם חזקים. שילוב. לא רק, אתה צריך את השילוב הזה. קל מאוד, אפשר למצוא יראי אלוקים שהם לא אנשי חיל. אפשר למצוא אנשי חיל שהם לא יראי אלוקים. את השילוב קשה למצוא. הראיה, משה לא מצא. בתוך 60 ריבוע מעם ישראל הוא לא מוצא את השילוב הזה של אנשי חיל יראי אלוקים. שהם גם גיבורים. למה? כי איש חיל בטבעו אומר, כוחי ועוצם ידי עשה את החיל הזה. זה טבעם של דברים. לכן זה כל כך קשה, כי בבסיס זה כך קורה. המקום הראשון שמוצאים איש חיל יראי אלוקים, זה אצל בועז ואצל רות. ובהמשך, אצל דוד. הזכרנו את זה בעבר, שקשה למצוא. למה קשה למצוא? כי דור אחד אחרי זה. דור אחד אחרי דוד, אצל שלמה. הבא שלמה, אומרת לו התורה, תיזהר עם החיל שלך. לא הרבה לו סוסים, לא הרבה לו נשים, לא הרבה לו כסף וזהב, כן? פן יטו את לבבו. יש לך עוצמה, תתה את לבבך. אומר שלמה, אני לא יטו את לבבו. אני הבנתי את הרעיון, אני מספיק חכם. אני ארבה ולא יטו את לבבי, ארבה
ויתו את לבבו. קשה לשמור על האיזון הזה של עוצמה עם יראת אלוקים. אתה לא יכול להיות גם וגם. זו הסיבה שעד היום לא היה ראש ממשלה דתי, ולא היה רמטכ"ל דתי. רמטכ"ל, אין דתיים. אם יש, יש אולי אחד לרפואה, אם יש השנה, גם זה אין. אייזנקוט דאג להוציא את כולם. אין. אם אתם רוצים משיח, אתם רוצים משיח? בלב. אז תהיו אנשי חיל יראי אלוקים. ככה תצליחו להחזיר את מלכות בן דוד. את משיח בן דוד. תהיו אנשי חיל יראי אלוקים, אנשי אמת, שונא בצר. מי היום? לא כשאתם עודו את ה... תקבלו את ה... בהשבעה בבית הנשיא. אז זה כבר יהיה מאוחר. זה צריך גם עם כזה. עם שלם שהוא עם, אנשי חי, נראה, זה קשה, נדיר המציאות. זה הסיפור, זה הסיפור של המפלגה הדתית לאומית. אני יכול להסביר את זה יותר עומק. אנשים שהם מתיימים להיות אנשי חי. צריך להיות איש חי, איש חי, איש חי, איש חי, מסביר הספורנו, יודע לקרוא מפה, יודע להגיע ליעד. זה איש חי. יש מטרה, מציב מטרה, מבצע, יודע לבצע אותה. זה נקרא איש חייל. ואיש חייל שלא יראה אלוקים, אז זה אופציה אחת. ויראה אלוקים שלא איש חייל, זה אופציה שנייה. כשיש למשה שתי אופציות האלה, הוא מעדיף איש אנשי חייל שלם יראה אלוקים, לשם על, על פני יראה אלוקים שלם אנשי חייל. כי אם אלך יראה אלוקים שלא איש חייל, יהיה מאוד נחמד. להדיר אותו התוועדות. אבל לא נגיע ממצרים לארץ ישראל איתו. כדי להגיע ממצרים לארץ ישראל, אתה צריך אנשי חיל שיודעים לעמוד בזמנים, להעמיד כולם בשלשות, שמאל ימין, שמאל ימין, שמאל ימין, טק טק מגיעים. לא, אחרת לא מגיעים. גם ככה יש מלא בלגנים בדרך. למה? כי זה אנשי חיל שלא יראה אלוקים. קורח, מרגלים, עגל, תעוננים, בלגן, יש. לא קל, לא קל. לכן מרדכי הוא איש חי, יראי אלוקים. אז הוא נצח. לא רוב אחד, שהם רק יראי אלוקים ולא לא יודעים לעמוד בגבורה. לא. זה תרגום של השיעור לפוליטיקה הישראלית. לפוליטיקה העכשווית. ואתם תביאו את המשיח. זה פקודה. תהיו אנשי חיל. גיבורים, חזקים, עוצמתיים. כולכם מלאי אהבת השם, שירים כמו תהילים. כל היום תהילים שגור על ישניכם. אבל עם עוצמות, עם נחישות. תלמידים של עם מרדכי. חזקו. שיש השבטים של יהודה ובנימין? בנימין וזאת שבט? בנימין כשהוא נפרד, זה פלגש בגבעה. בנימין שהוא עם עם ישראל, לכן הרב של דוד הוא מפיבושת, הוא מהשבט הזה. והרב של שלמה זה שימי בן גירה. ברגע ששימי בן גירה מת, שלמה לוקח את בת פרעה. כל עוד שימי בן גירה חי. שימי בלי שלמה, צרות צרורות. שלמה בלי שימי, עוד יותר צרות צרורות. שניהם יחד, שילוב ונצח. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.